נעליים שלו. ג'ינס של קלווין קליין. קניתי את החולצה וטופ תחתונים סט, אני מאוד אוהבת. ג'ינס, אותו אני גם אמדוד לכם, כי אני חיילת שלכם. פולו נוספת של פולו. רק מילי. מלא, מפולו בניו יורק, פתאום נהיה קרייר ותחייבת. סוויידר מושלם, כותרת בנק אחד, כותרת ככה בעירום, ללכת איתו רק עם הסוויידר. I don't think it's a good idea. ויקטוריה סיקרט נהנתי תחתונים, ממש לא להראות לכם את זה, כי זה שייך לבן זוגי שיחיה. חדשתי במשקף. יאללה, אין הסתבלנות לזה, וואו. שימו לב, כל פנינה, כל יעלום. ז'ימי סוס. סימונה מדימונה מגירת מלאכי. קים קרדשן מ-LA. I'm a mother, millionaire, law student, and billionaire. גיליתי את קואוץ', קואוץ'. אחלה דברים, אחלה מחירים, באיכות מדהימה, וקניתי תיק. תגידו שהוא לא קסם של תיק. נכון. פריימרק. רקע מציאות, לא בארצות הברית. אז קניתי בעיקר פיג'מות, חומה כזה, כולם אותו דבר. אבות של חיי, הגענו לסטיק האחרונה שלנו מאולטה. ספור, אתם דברים יותר שווים בעיניי. ימבה, איפור מוצרים, מסכות, חריאס. אני מרגישה שזה לא רלוונטי לסרטון הזה, אז אנחנו נעשה את זה בהול אחר. מקווה שנהנתם.